אוקיי, אנחנו נמצאים במאמר בהסבר של ההבדל בין עבד נאמן לעבד פשוט. שעבד נאמן, אמרנו, הוא בעצם עבד שהוא משיג את המעלה של המלך, של מה שהמלך עושה. אז הביטול שלו הוא לא ביטול לגמרי. סוג של שר. סוג של שר, כן. לעומת העבד פשוט, העבד פשוט, מה שמניע אותו זה ההתבטלות למלך. 100% התבטלות למלך. ומה שהוא אמר לנו פה, שהעבד הנאמן הוא לא ממשיך אור חדש. העבד הפשוט הוא ממשיך אור חדש. מה זה אור חדש? הוא הסביר באריכות. יש דברים שנגזרים על הבן אדם בראש השנה, ויש אפשרות לעקוף את זה ולהביא שפע חדש לעולם. גם אם בן אדם בראש השנה נגזר שמגיע לו רק א', ב', ג', על ידי העבודה בהתבטלות לקדוש ברוך הוא, בהתבטלות מוחלטת, אפשר להמשיך אור חדש, אור שלא היה לפני כן בכלל בתוכנית של סדר ההשתלשלות, של הדין של ראש השנה. בשיעור הקודם, הרבי בעצם, מה שהתקדמנו זה שהרבי הרש"ב שאל, למה באמת אדם שעובד את השם כמו עבד נאמן, הוא לא יכול להביא אור חדש? מה, בגלל שהוא מבין, בגלל שהוא גם כן מרגיש קצת מה שהוא עושה? אז מה? בתכלס הוא מניח תפילין. הוא לוקח גשמיות ויוצר ממנה רוחניות. הוא יוצר בעולם משהו חדש, מגיע לו אור חדש מלמעלה. זאת אומרת, עבד נאמן זה בן אדם שגר בוויליאמסבורג, גר בבני ברק, קם, עושה את העבודה, הולך לישון. לא, כאילו, בן אדם דתי. זה תיארת פרזיט נאמן. ההתבטלות... עבד נאמן זה שיודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא עושה את זה בגלל שהוא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה כמו שר בממשלה, אתה יודע. השר בממשלה הוא לא כמו אזרח ברחוב. האזרח ברחוב משלם מיסים, הוא לא יודע לאן זה הולך, הוא לא יודע זה, כי הוא ציוו אותו לשלם מיסים, הוא משלם מיסים. שר לעומת זאת שמשלם מיסים יודע גם לאן הם הולכים, מה עושים איתם, לאן זה מופנה, לאיזה... למה ראש הממשלה יש לו יותר טעם בדברים שהוא עושה. הוא לא סתם עושה. ועבד פשוט עושה את זה סתם, כי ככה ציוו אותו. כי הוא נתין של המלך, והמלך אמר לו לתת כסף, אז הוא נותן כסף. במקרה פה, עבד פשוט זה בן אדם ש... כולנו עבד פשוט. עבד נאמן זה מי שיודע את הקדוש ברוך הוא. הצדיקים נחשבים עבד נאמן, אנחנו כולנו עבדים פשוטים. כן, אבל גם דיברנו על זה שעבד פשוט הוא גם מישהו שצריך לשבור את עצמו. נכון? כשאתה כל יום מניח תפילין, אדוני, אתה שובר את עצמך, אתה לא נהנה מזה, אני מבטיח לך. אם זה חלק מהיום-יום שלי, אז אני לא שובר את עצמי. אתה עושה את זה בחשק? לאו דווקא. אז אתה שובר את עצמך. אתה לא קם בבוקר עם התרגשות לקראת הנחת תפילין. אבל אם היית יודע מה התפילין פועלות בעולם, כמו צדיק, אז היית קם עם חשק אחר להניח תפילין כל יום. אלא שהעבד פשוט כאילו זה תופס את כל המציאות שלו. זאת אומרת, הוא עושה את מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זהו. כמו... דווקא עבד נאמן זה תופס את כל ה... עבד נאמן הוא עושה את זה גם עם הרגשות שלו. זאת אומרת, אצל עבד נאמן הפלוס שלו זה ההבנה וההרגשה, אצל עבד הפשוט הפלוס שלו זה ההתבטלות. זה מה שהרבי אומר, שאמר אחד מגדולי המקובלים בסוף התפילה, שאלו אותו לאיזה כוונות אתה רוצה להגיע? אז הוא אמר, אני מתפלל לדעת זה התינוק. זאת אומרת, אני רוצה להגיע לרמה שכשאני אומר, ברוך אתה השם, הלוואי שאני אצליח לכוון את מה שהתינוק מכוון. עכשיו, התינוק לא יודע כמו מה שהוא יודע, אבל רמת הפשיטות והפשטות שהתינוק אומר את הדברים, כי התינוק אומר, אתה, הוא פונה לקדוש ברוך הוא בעצמו, בלי דרגות ורמות. אז זאת אומרת, יש בזה פלוס בעניין של ההתבטלות. אז... מה הסיבה שרק עבד פשוט יכול להביא אור חדש? אז זה בעצם השאלה שעצרנו פה שהרבי הרש"ב התחיל לשאול. למה? כי בעצם אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ממשיך עלינו התערבותא דלעילא כאין התערבותא דלתתא. אם אתה יוצר דברים חדשים, אתה מקבל אור חדש. אם אתה לא יוצר דברים חדשים, אתה לא מקבל אור חדש. אז אמרנו שהעבד הפשוט, מכיוון שהוא עובד עם הגשמיות ומייצר דברים חדשים,
אז נמשך אור חדש. על הרבי הרש"ב, גם עבד נאמן מתעסק עם הדברים הגשמיים. התפילין שלו הם לא גשמיים, גשמיים, הסעודת שבת שלו היא לא גשמית, היא גשמית, גם הוא מתעסק עם דברים גשמיים. יתרה מזו, אמר הרבי הרש"ב, שיעור שעבר, שבעצם העבד הנאמן, מכיוון שיש לו תפקיד שהוא מעורר עוד אחרים, אז הפוך, הגשמיות שהם מתעסקים, היא מצד זה שהוא דוחף אותם, הוא מייצר המון דברים חדשים גם אצל אנשים אחרים, למה לא מגיע לו שימשך לאור חדש? כדי להבין את זה, הרבי הרש"ב הסביר לנו איפה יש מושג שנקרא יש מאין. ויש לנו 3 דרגות, נגיד כבר בעל פה ואז נקרא מבתוכו. יש לנו דבר שנקרא עילה ועלול. יש עילה ועלול. יש לנו דבר שנקרא סיבה ומסובב, סיבה כמו ותוצאה. ויש לנו דבר שנקרא יש מאין. זה כל פעם, זה משהו שמביא משהו הבא בתור, אבל זה שונה אחד מהשני בכלל. עילה ועלול זה סיבה ותוצאה, באיזה רמה שהסיבה מחייבת את התוצאה, והתוצאה מחויבת מהסיבה. לדוגמה, אם אני חשבתי עכשיו על מישהו שהוא מאוד אוהב אותי, אוטומט בלב, איזה מידה תתפתח אצלי? אהבה אליו. אז מה שהבן אדם חשב, מה שהבן אדם התבונן, המידה שנולדה בזה בלב, זה 1 ועוד 1. אם הוא יחשוב על מישהו שהרגיז אותו, מה התוצאה תהיה? יתעורר לו בלב מידה של גבורה, הפוך, של כעס. אז עילה ועלול זה דבר שמביא אחד את השני, אבל בצורה שאין אפשרות אחרת. מוכרח. זה מוכרח. לא יכול להיות שאם אני התבוננתי שעתיים שמישהו הרגיז אותי, זה מה שיצר אצלי בלב מידה שאני אוהב אותו. זה עילה ועלול. סיבה ותוצאה זה 2 דברים, זה עוד דרגה אחרת, זה משהו אחר. זה כמו, אם עכשיו נגיד אתה רואה את הכיסא שבור. ואני אומר לך, אתה יודע למה הכיסא שבור? כי הילדים שיחקו ושברו את הכיסא. זה מסתדר אחד עם השני? כן, זה יכול להיות. אבל יכול להיות שגם הכיסא נשבר מאוד מדבר אחר. זה לא משהו שהתוצאה מכריחה לגמרי את מה שאני אומר לך. זה לא מכריח. הכיסא שבור זה נכון. הגיוני שאם הילדים שיחקו פה חזק, הכיסא יישבר, זה גם נכון. האם זה מוכרח? לא, יש מלא פעמים שילדים משחקים וכיסאות לא נשברים. יש הרבה פעמים שכיסאות שבורים וילדים בכלל לא שיחקו פה באזור. אז כשקרה שילדים שיחקו ונשבר הכיסא, נכון, זה סיבה ותוצאה, אבל זה לא ברמה של עילה ועלול. עילה ועלול. תואר. בוקר טוב. שואלת לך פתוח. אני שם לב שהוא סגור. ברוך השם, נשמע. ברוך השם. ערב טוב ומבורך. ערב טוב. כן, אבל... לא בשבילכם, הייתי שמח לתת לכם. כן, אנחנו רואים שזה לא בשבילנו. לא, זה לא... לפי הכמות ידענו שזה לא בשבילנו. זה לך שזה לבעלת הבית. אני שולח. אני פה. שולח לך עכשיו. חיכיתם לי? הוא רוצה את המזכיר שעשה לו. תן גם לאהרון אם אתה רוצה. כן, רק אם אתה רוצה. שלום דובר. אבא של הרב אריאץ. הרב אריאץ היה הרב אריאץ לפני הרב. אבא שלו היה הרב אריאץ. הסברנו עילה ועלול, סיבה ותוצאה. עילה ועלול, סיבה ותוצאה ויש מאין. נגיד בקצרה, עילה ועלול זה כמו שכל ומידות. המידות נולדות מהשכל, זה 1 ועוד 1, אין אפשרות שיהיה משהו אחר. סיבה ותוצאה זה סיבה שהיא כן גרמה לדבר, אבל היא לא מחוברת כמו עילה ועלול. דבר נשבר, ילדים שיחקו. זה יכול להיות סיבה, אבל זה לא מחייב שכל פעם שילדים ישחקו, יישבר כיסא. ויש מאין, זה דבר שאין קשר בכלל בין העין לבין היש, ורק בכוח של העצמות, העין מייצר את היש, בורא את היש. תמ"ז.
אוקיי, עכשיו. את זה קשר הדוק, זה קשר, אבל לא חייב להיות נסיבתי. לא, קשר כן. נסיבתי, וזה נטול קשר. נטול קשר. במילים שלכם. כן. זה שמרוחניות יהיה גשמיות, זה לא קשור אחד עם השני. החומר של הגשמיות לא היה מקופל ברוחניות, כפי שאנחנו נראה. הרוחניות, בכוח העצמות, מצליחה לעבור את הגדר של רוחניות ולייצר משהו גשמי. אין לזה שום קשר, וזה הבעיה בעולם שלנו, שאנשים יכולים להיתקע בטבע, ולא למצוא את הקדוש ברוך הוא שנמצא בתוך הטבע. למה? כי החומריות של העולם נבראתה יש מאין, הוא רואה את היש, לא יפריע. בן אדם צד להשם וכתב. וואו. קיצון יש באיזשהו זה חדש, אני לא יודע אם עשיתי את זה נכון, אבל זה כבר תראה. הוא כבר חיבר, לא, אני לא. אוקיי. אוקיי, חיים. תמזוג לחיים, מי שלא קיבל. ממש חייבים פה את תשעה באב היום. ברוך השם, זה כבר, אנחנו כבר לקראת ט"ו באב. אנחנו אנחנו כבר... אחרי החורבן, עכשיו אנחנו צריכים את הגאולה. יש לי שם, אני רואה שיש לי. יש לך, חסר לי קטן, קטנה. אוקיי, עכשיו, אם אנחנו נחפש בתוך סדר ההשתלשלות, ופה אנחנו בעצם עצרנו שיעור שעבר, אם נחפש בכל סדר ההשתלשלות, איזה צמתים נקראים יש מאין? איזה צמתים נקראים יש מאין? אז דבר ראשון... חשבתי שיש מאין, הוא יכול להיות רק בצורת אחת. מה? אנחנו נראה, בוא נגיד, שתי צמתים מרכזיים שיש בהם יש מאין, ואחר כך יש הסתעפויות. כי יש מאין, ברגע שכבר נהיה... אתה צודק, כן. חייב להיות יש מאין. היש מאין שפה למטה הוא אחד, אבל בכל סדר ההשתלשלות, אנחנו נמצא שתי תחנות מרכזיות שיש בהן יש מאין. אוקיי. מה הם שתי התחנות שיש בהן יש מאין? אז אומר לנו הרבי הרש"ב, זה שמהכתר, תחנה ראשונה שיש בו יש מאין, זה שמהכתר נהיה פתאום חוכמה דאצילות, הרי בכתר הספירות לא היו ספירות אור בתוך כלי, אור בתוך כלי, היה אור מופשט שכלול בתוכו כל הספירות, כל זה. פתאום מאין סוף אתה סופר לי 10, אז אומרים לך, והחוכמה מאין תימצא. אז זה נקרא המלכות שבכתר, נגיד הספירה האחרונה שבכתר, היא בעצם... היה שם מלכות, כאילו זה מלכות? זה מלכות, כן, כן. אבל זה לא... זה מלכות, אבל לא מלכות מוגדרת. בדיוק, כן, מופשטת. כן. אוקיי. אנחנו בשבילנו, שאנחנו נבין, זה כמו לפני- שיש את לפני הציונות. זה התחנה שלפני האצילות. התחנה האחרונה במאציל. כן, זה כן. התחנה הראשונה של יש מאין. כן, עכשיו גם שמה, תמיד יש מאין, הרבי הרש"ב רוצה להגיד, תמיד זה יהיה רק בספירת המלכות. לספירת החוכמה היא לא יכולה לעשות יש מאין. בינה לא יכול לעשות. רק ספירת המלכות שבסוף, הוא יכול לעשות יש מאין. יש בה בתוך הזה, כי היא משפיעה לבינה, ובינה עד שזה מגיע למלכות, כן, ואז מלכות. אבל השפעה זה עילה ועלול. זה חלק מהשרשרת. זה חלק מהשרשרת. זה מה שהיה כלול בו, הוא נתן למישהו אחר. בסדר? אבל אנחנו מחפשים יש מאין. הרבי הרש"ב אומר, משהו שלא היה. עכשיו, נכון שבכתר היה חוכמה, בכתר היה חוכמה, אבל זה חוכמה מסוג אחר. החוכמה שהייתה בכתר היא לא החוכמה שנמצאת בעולם האצילות. היא לא קשורה אליה. ניתן לזה דוגמה. במאמר הקודם למדנו על זה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, שתוק, כך עלה במחשבה. משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, תיתן את התורה כבר על ידי רבי עקיבא, שהרי מילא הוא דורש קוצי קוצים של אותיות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה. עלה במחשבה שאני אתן דרכך את התורה. עכשיו, מה פירוש המילים שתוק, כך עלה במחשבה? אם זה עלה במחשבה, אז תדבר איתי עם מחשבה, עם היגיון, עם שכל. מה זה שתוק? עכשיו אתה אומר לי, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו שתוק, מה זה שתוק? אני לא יכול לדבר איתך עכשיו היגיון. אבל זה עלה במחשבה, זה כן עלה בעולם שהוא היגיון, במחשבה. אז אם זה עלה במחשבה, למה אתה לא יכול לדבר איתי בהיגיון?
אז יש מחשבה כמו שאצל הקדוש ברוך הוא ואצל הנברא, זה שתי דברים אחרים. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. אז גם מחשבה של עולם האצילות, היא לא אותו חוכמה שהייתה בכתר. ולכן, מתי שפתאום הספירה שקוראים לחוכמה, פתאום יוצאת בפני עצמה כחוכמה, אומרים, והחוכמה מאין תימצא. אז המלכות של הכתר היא, קו ראשון עושה לנו יש מאין. אבל זה לא יש מאין מרוחני לגשמי, זה יש מאין מרוחני לרוחני מאין סוף למספר 10. שזה גם מאין סוף, אתם פתאום מצליח לספור לי 10? זה גם משהו שהוא מציאות יש מאין, אבל לא חומרי. התחנה הבאה שיש בה כוח של האין סוף לעשות יש מאין, זה מלכות של עולם האצילות. מלכות של עולם האצילות היא הבאה בתור שהיא מצליחה לעשות את עולם הבריאה, נבראים, עד שזה יורד למטה למטה. כן, הראשון, אז מה אמרנו? מלכות שבכתר, שממנו יוצא חוכמה של עולם האצילות. אין, יש מאין מאין סוף לא יודע, אור הקו או משהו כזה? אור הקו, לא הבעיה שלו, אבל מה שלמדנו במאמר הקודם, שהוא ממשיך עד, הוא ממשיך. האינסופיות של הקדוש ברוך הוא ממשיכה, לכן הוא מצליח עדיין לברוא יש מאין. בעצם הוא אור שהיה לפני הצמצום, שהוא, הקדוש ברוך הוא ממשיך אותו. אז הוא לא יש מאין, אי אפשר לקרוא לו יש מאין, כי זה אור שהיה, ועכשיו הוא שמים אותו במרכז. לעומת 10 הספירות, שלא היה 10 ספירות מוגדרות, ופתאום יש. אוקיי, אנחנו נתחיל לקרוא את המאמר מבתוך, היום נעשה לאט לאט אנשים אחרי צום, ולא צריכים... אני אחרי צום. כן, אנחנו לא אחרי צום, זה כבר... זה כבר היה מזמן. כן. אומרים באיטליה, למה לא צריך מראה ברכב? מה שהם נוסעים קדימה. צריך להסתכל אחורה. ונדל, איפה אתה? מה קרה? אני עדיין לא סיימתי את הסעודה, אתה משכת אותי באמצע אוכל ככה. למה אתה עושה סעודה? למה תאכל משהו ותבוא? תשאר גם, מה זאת אומרת? בעיה שלך, ידעת שיהיה פה משהו. אתה מתחיל סעודה, פותח שלך. התחלת, אתה רואה, הוא לא צם, תראה את האנרגיות שיש לו, הוא כולו פומפם. תאכל משהו ותבוא. אז אנחנו נתחיל עכשיו נתחיל תמ"ז, והנה הדוגמה לזהו. הוא רוצה להביא דוגמה שדווקא בספירה הנמוכה, דווקא בספירת המלכות, יש כוח לעשות יש מאין, מה שאין בספירות שלפניה. אוקיי, עכשיו נראה משל בגשמית יותר קל להבנה, ואז נחזור חזרה לנמשל. והנה הדוגמה לזהו. מה שאנו רואים, שהארץ הגשמית נמצא בה כוח ההתחדשות. מצמיחה דבר שלא היה. כוח ההתחדשות שנמצא בארץ הגשמית, קרוב לעניין יש מאין יותר מבשמיים. עכשיו, אם אנחנו נשאל בן אדם, תגיד, מה יותר גבוה, שמיים או ארץ? בטח ששמיים יותר גבוה. אבל עדיין רק הארץ יכולה להצמיח יש מאין, דבר חדש. בשמיים לא יכול להיות שום דבר חדש. שמיים יהיה הכוונה כוכבים, מזלות. יהיה הכוונה האטמוספירה עצמה. יהיה הכוונה המלאכים. יהיה הכוונה 4 יסודות כמו איך שהם ברוחניות. אין מצב שמתהווה שם משהו חדש. אין כוכבים חדשים, לא נולדים כוכבים חדשים. אז פה הביור על זה. פה הביור. אז הוא מתחיל לאט לאט. שהגם שהשמיים גבוהים מן הארץ, וכמו שכתוב, כי גבוה השמיים על הארץ, וכתיב שמיים לרום. האם זה פשוט שהשמיים יותר גבוהים מהארץ? טכנית. טכנית יותר גבוהים. הרבי רש"ב נצטרך להביא פה 2 פסוקים. יש 2 פסוקים, כנראה שזה לא כזה פשוט. כנראה שיש אפשרות גם כן להגיד משהו אחר. לא, הם גם יותר רוחניים, אבל... לא, ברוחניות כן. עכשיו, פיזית השמיים יותר גבוהים מהארץ, או... כי יש גם אפשרות תיאוריה אחרת לבוא להגיד. הם יותר, אפילו מבחינתנו, יותר קשים להשגה, אנחנו לא מצליחים להגיע לשם, לברות אנחנו רואים על זה, ככה מסתכלים על זה מלמטה למעלה. או חללית, כאילו זה משהו נורא, זה לא פה אני מכיר את זה. זה במעלה, בדרגה. לכאורה. כן.
טוב, אנחנו כולנו מכירים את היום-יום שהיה לפני שבועיים-שלוש, שלמה הטעות של אלה שנמצאים, כדור האטום האלה שלמטה לא נופלים. אז הרבי הרץ מביא שם מהאדמו"ר הזקן, שהתשובה שהפילוסופים, אם כדור הארץ הוא עגול, עכשיו אנחנו נמצאים פה למעלה, עכשיו באוסטרליה הולכים פה למטה. או שם הדיון היה על רוסיה ואמריקה, אבל זה לא משנה. אבל עגול ככה. מה? לא עגול ככה. מה? חצי עיגול אתה מתכוון? כן. לא, העגול הוא בעצם הוא ככה, הוא עגול בצורה כזאת. כן. אתה מתכוון לשלום אוקיי, שטוח. בסדר. כן, ברור. איך שלא יהיה, אז השאלה ששם נשאלה זה, אם אנחנו פה למעלה, נגיד שאנחנו למעלה, אז למה אלה שלמטה לא נופלים? והתשובה של החוקרים, פילוסופים, שהאדמו"ר הזה כן מביא, הם אומרים, כמו בדומה לכוח המשיכה, הם אומרים, האדם נוצר מן האפר, ויש משיכה לכל דבר אל היסוד שלו, אז לכן האדם הולך ככה והוא לא נופל. האדמו"ר הזה כן אומר, ותשובתם אינה נכונה. זה לא התשובה הנכונה. כי גם אם תגיד לי שיש פה כוח המשיכה, זה עדיין לא אומר שלא אמור להיות לי בהרגשה שאני הולך הפוך. שים לי עכשיו בנעליים מגנטים חזקים ותיתן לי ללכת ככה, על הגג, נכון? אז נכון שאני אדבק כי המגנט מושך אותי, אבל לפחות מה אמור להיות לי בהרגשה? שאדם בראש. שאדם בראש, שאני לא זה. ואין את זה. כל אחד חושב שאיפה שהוא נמצא בכדור הארץ, זה שמה הוא נמצא למעלה. ומה האדמו"ר הזה כן אומר, מה התשובה האמיתית? התשובה האמיתית היא מכיוון שהכדור הארץ הוא כדורי, וכדור הארץ כדורי בתוך מרחב השמיים, והשמיים הם גם עיגוליים, ולא רק שהם עיגוליים, השורש שלהם הוא מדרגת העיגול ברוחנות, הכוונה הסובב כל הדרגות שלא מצטמצמות לארבע קצוות, ולכן זה מה שנותן את ההרגשה, כי באמת במקיף אין מעלה ומטה, והשמיים עגולים, אז עכשיו לפי זה, השמיים הם באמת, הם תמיד למעלה, אבל יכלה להיות לי תיאוריה, יש אצלנו מורה בישיבה, מורה לאנגלית, שנתקע לו תיאוריות מכל מיני זה, הוא לא מוכן להבין שהכדור הארץ הוא כדור. Flat Earth Theory. שטוח. שטוחסט. שטוח. עכשיו, אם אתה מדבר איתי על שטח, שטוח וכל המרחב הזה, אז השמיים אולי מהצד הזה אני אקרא להם שהם מעליי. נכון? אבל מה שפה, מה אני צריך לקרוא לו? תחתיי. הוא מתחתיי. והרבי מדבר על זה בצורה ברורה וחד משמעית, שכדור הארץ הוא עגול, ויש גם כן מסר ברוחניות. מי שסובר שהעולם שטוח, אין לי מתחת. איך? כולם פה, אין מתחת, העולם הוא פה. רוסיה זה פה, לא, אמריקה זה פה. לא, ברור, אבל אם אני אמשיך ללכת, עכשיו בוא נגיד דורש. אין מה. מה, כי מה יש שם? מה הטענה הזאת? אני לא סובר כמובן, אבל אין לא. אפשר לעשות סיבוב ללמטה. או, וזה, קראתי עליהם, לא מזמן. יש, מה, התיאוריה הזו היא חזקה מאוד. לא, קהילת השטוחיסטים. זה דבר חשבתי דבר שזה שקיים. נעלם יש טייסים שמדברים על זה. אחרי שהחלל... מה טייסים? יש אפילו מסכימים להם בתוך עדיין. השטוחים על זה. יש הרבה אנשים שמאמינים בתיאוריה הזאת. עדיין יש למרות איזה, כן, והוא... אבל אחרי שיש לך תמונות מהחללית שרואים את כדור הארץ מלמעלה ורואים שהוא עגול, אז מה זה? לא, הם לא, לא זה, יש תשובות הרבה יותר פשוטות לזה. טוב, בסדר. אף אחד לא עלה מי שטוען שהכדור ל- הוא עגול ואלה שלא, שהשמש, אתה באיזשהו שלב לא רואה אותה. ואם אתה תעלה רחפן 10 מטר בגובה, אתה פתאום כן תראה את השמש. זאת אומרת שבאופק היא כן ירדה למטה, היא עברה את הכדור לצידו השני. יש דעות לכאן ולכאן. אגב, יש מאמר של אדמו"ר הזקן, שאדמו"ר הזקן אומר, אנחנו לא סתם, יש פה גם מסר רוחני, אנחנו לא סתם מתעקשים שזה עגול. את מי זה מעניין אם זה עגול או למה היא נפקא מינה. ואדמו"ר הזקן אומר שם, באחד המאמרים שדברים על תשובה, הוא אומר, שטוח, אם עכשיו נגיד אני נמצא פה, ואתה נמצא מטר לפניי, ואתה הולך ישר. אדמו"ר הזקן אומר, אם זה שטוח, אתה רק מתרחק ממני. נכון? אתה רק מתרחק, אתה הולך, אתה מתרחק. אם אנחנו נמצאים בכדור עגול, ואתה מטר ממני, אבל אנחנו גב אל גב, ואני מתרחק ממך, אני מתרחק או מתקרב? אני מתקרב אליך בסיבוב.
האדמו"ר הזקן אומר שזו הנקודה שהתשובה מגיעה מעומקא דליבא. יהודי חושב שכשהוא מתרחק, הוא מתרחק מהשם. הוא לא מתרחק מהשם, הוא יגלה בגלל הירידה איזשהו עומק, כמו רבי אלעזר בן דורדיה, שבסוף זה דחוף לו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז בעצם, אגב, ושם האדמו"ר הזקן אומר... לא מבין שהוא מתקרב בעצם. הוא חושב שהוא הולך, אבל מבוא. בדיוק, כשזה העגול, אתה רק מתקרב. השיטה הנכונה להתקרב. לא, רגע, שנייה. תתקרב לאשתך. רגע, לפני המסקנה, האדמו"ר הזקן אומר שמה, שמה זה לחזור בתשובה, מגיע 10 ימי תשובה, כל עם ישראל צריך לחזור בתשובה. אז גם, כולם אומרים סליחות, כולם זה. מה יש לאנשים ששומרים תורה ומצוות כל השנה? למה הם צריכים להשתתף ב10 ימי תשובה? האדמו"ר הזקן אומר שאפשר לעבוד את השם, אבל מבחינת כי פנו אליי עורף ולא פנים. זאת אומרת, הוא עושה את הכל, אבל הוא עושה את הכל כאילו בחיצוניות. הוא אומר האדמו"ר הזקן, 2 אנשים שנמצאים גב אל גב נמצאים אחד עם השני. אומר האדמו"ר הזקן, אתה יודע מה מפריד ביניהם? כל כדור הארץ. כל כדור הארץ. רק תסתובב. ואם עכשיו אנחנו רוצים לחבר ביניהם, לא צריכים להגיד לו, אז תצעד את כל כדור הארץ. זה נכון שאם הוא כבר החליט לצעוד, יקרה לו שהוא גם מתקרב. אין לי לצעוד איתך בלי להתקרב. אבל מה אנחנו נגיד לו? תסתובב, פשוט תסתובב. כי פנוי אליי עורף ולא פנים, אז עכשיו תסדר שהפנים יהיו קרובות לקדוש ברוך הוא, לא כי פנו אליי עורף. בכל אופן, הרבי הרש"ב פה מביא 2 פסוקים, להגיד כן, השמיים הם גבוהים מעל הארץ, כמו שכתוב, כי גבוה השמיים על הארץ, וכתיב שמיים לרום. רום, בלשון התורה, זה יותר גבוה מהמילה גבוה. מרומים זה שמי השמיים, זה גבוה. אז השמיים הם גבוהים, וגבוהים שבגבוהים מעל הארץ. אז איך יכול להיות שיש בארץ משהו שאין בשמיים? השמיים הגבוהים, הגבוהים, אין להם אפשרות לייצר דברים חדשים. ודווקא הארץ פה למטה, הקרקע, המקום הכי נמוך והכי מגושם, הוא יכול להצמיח דברים חדשים. למה? אומר הרבי הרש"ב, מכל מקום לא יימצא בשמיים עניין התחדשות כלל וכלל. אין שם מציאות של התחדשות. שהרי אנו רואים בראיות חושיות או בראייה חושיות, שהשמיים וכל צבאם וכוכבים ומזלות הם העומדים מ6 ימי בראשית בלי תוספת ומגרעת כלל וכלל. לגבי הכוכבים בלי מגרעת, הרי יש כוכבים ש... כן, נכון. לא, אני לא מדבר, הוא שאל על ההתחדשות, אם הם כוכבים שנולדים. הוא אומר שגם בלי מגרעת, אנחנו יודעים שיש כוכבים זה לא נופלים, זה מתפוצצים, זה נגמרים. יש מכתשים, יש זה. לא, אני לא מדבר על מטאורים, אני לא מדבר על דברים שמתפוצצים, יוצרים מכתש. אני מדבר על חומר גרם שמימי שנפסד. קודם כל אין שינוי, כן. כי כך כתוב, זה קודם כל. ואחרי שביססנו את האירוע. זה ברור. השאלה, לא כל גרמי השמיים, במובנים האלה, אנחנו נקרא להם כוכבים. אנחנו מדברים פה על צבא השמיים, כוכבים, מזלות, הדברים האלה. יכול להיות שיש כל מיני דברים... השאלה מה אנחנו מגדירים צבא השמיים, אוקיי. כן, זאת אומרת, יכול להיות שיש דברים, אולי יש עוד דברים נעים שיש להם פעולות אחרות, אבל... חלק ממה 9 הכוכבים שאתה למטה מכיר. זה רק גז. לא קרה איתם כלום. 9 הכוכבים הידועים שאתה מכיר, לא קרה איתם כלום, נשאר אותו דבר. אוקיי. ובלי שינוי כלל, שאינם נגרעים בכוחם ומספרם. עכשיו צריך לעמוד, צריך לכבד צריך לעמוד, לרקוד. לא, יש לו איזה... שבוע. משהו. אתה רואה איזה... ריח יש פה? גם בכוחם ומספרם, כמו שכתוב. וכמו שכתוב, שאו מרום חולי, המוציא במספר חולי, יש מספר מדויק לכל הכוכבים. מרוב עונים, זה המשך של אותו פסוק. מרוב עונים ואמיץ כוח, בגלל שיש לקדוש ברוך הוא כוחות מרובים, אז איש לא נהדר. ההבדל בין צבא השמיים לצבא הארץ,
זה אם היום היו אומרים לך, תשמע, פה בבאר טוביה, יש את הפרה הראשונה שהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי בראשית. אתה היית עוזב את הכל, לא משנה במה אתה עוסק. הפרה הראשונה שהקדוש ברוך הוא אמר, תוצא הארץ נפש חיה, היא פה, אני הולך לראות אותה. וזה יחבר אותך, אם נגיד יוכיחו לך את זה בצורה חד משמעית, שזה הפרה הראשונה, זה יבואו לפה מכל העולם, לבוא לראות את הפרה הראשונה. למה כולם התלהבו מזה? בגלל שבצבא הארץ אנחנו לא רגילים שדברים נשארים. המין נשאר, אבל הפריט האישי לא נשאר. מין הפרות עד עכשיו קיים, מבריאת העולם, אבל הפרה שהקדוש ברוך הוא ברא, היא כבר לא קיימת. נכחדה. היא נכחדה. זה מה שמאפיין את צבא הארץ. צבא השמיים. למה אומרים נישאו מרום עיניכם, אומרים באלה? למה אומרים לי, תעזוב, תתבונן קודם כל מה קורה שם, אתה תתלהב? כי השמש שאני רואה, זה לא הנכדה של השמש הקדוש ברוך הוא ברא. זה השמש שהיא מאורות עליה הוא דיבר. הירח שהוא ברא ובסוף נהיית אותו, זה הוא, והכוכבים שאני רואה, זה הם, זה בדיוק זה. והיא תבוא מחר ומחרתיים ועוד 10 שנים והילדים שלך והנכד. זה יישאר את אותו דבר, זהו. אז מה באים ואומרים לי? באים ואומרים לי, אל תסתכל למטה, תסתכל למעלה, תראה. אבל עם כל זה, הפלוס של למעלה הוא המינוס. למעלה אין שינויים. השמש תהיה אותו שמש. אבל השמש לא תהיה ילדה. השמש לא יכולה להוליד שמש ילדה, ולילדה לא יהיה נכדה. פה למטה אין לי את אדם הראשון. יש לי אבל מיליארדים, שיכולים להוליד עוד מיליארדים, שהם נמצאים פה. אז אדם הראשון הוא לא פה. אז כוח ההולדה הוא איפה שהדברים נמצאים במין, ולא באיש. לא נשאר הראשון ההוא, שהוא הקדוש ברוך הוא ברא אותו ראשון, אבל מצד שני יש פה כוח דווקא בעולם שלנו, שדברים מתחדשים יש מאין, שדברים הם נהיים מאפס. אומר הרבי הרש"ב, שהם קיימים באיש, צבא השמיים, וקיימים במין, שם יש להם את הכוכבים, זה הכוכבים עצמם שהקדוש ברוך הוא ברא. אז מין הכוכבים נשאר, וגם איש הכוכבים נשאר, זה הכוכב שהקדוש ברוך הוא ברא. והרי הם חזקים כיום מבראם. יש בחיה שתמיד מופיע בחסידות, הרבי מביא אותו בכלל מלא פעמים, שבן אדם לא מזקין פתאום. נכון, אנחנו אומרים בין 70 לזה. בן אדם, הבחיה אומר, בן אדם מתחיל להתייבש מהרגע שהוא יוצא מבטן אמו. שם הוא נמצא בתוך המים, בתוך הזה שלו. הוא יוצא מאותו רגע, אדוני, זה מתחיל משם. מתחיל למות. משם הוא מתחיל שם מתחיל למות. אני ראיתי פעם מחקר, אני לא יודע נכון, לא נכון, של סינים, שהם עוסקים ברפואה, הם אומרים, הבן אדם מתחיל להזקין מהאור של כף הרגל שלו. נכון, זה מקום שככה מתחיל, זה אולי הכי יבש, מתייבש. הגוף מתייבש מההתחלה. אם משהו בגרמי השמיים, זאת אומרת ככה, מה שהרבי הרש"ב רוצה להגיד לנו, גרמי השמיים הם עכשיו חזקים כמו ביום הראשון. לא מתעייפים. לא מתעייפים, זה לא שהוא שורד. כי אם הוא שורד, אולי גם אנשים שיכולים לשרוד, אבל לא, אנשים הם מחר לא טריים ולחים כמו אור התינוק שהיה להם אתמול. הרבי הרש"ב אומר עוד יותר, לדעה שבסוף האלף השביעי, הקדוש ברוך הוא, אין עולם, נגיד, לפי איך שאנשים מבינים את זה, נגיד שאין עולם. לא איך שאנחנו מבינים בחסידות שהכוונה שהעולם ימשיך רק בלי העלם והסתר. אז פתאום יבוא יום שלא יהיה כוכבים ומזלות. הרבי אומר, גם לדעה הזו, שנייה לפני שהקדוש ברוך הוא באלף השביעי יעלים את הכוכבים ומזלות, הם יהיו חזקים כמו יום מבראם. הם חזקים כמו יום מבראם, זהו. אין להם חולשה. צבא הארץ, גם מה שמחזיק 70, 80 שנה, לא משנה מה, הוא מתעייף על ההתחלה. הרמב"ם כותב, גם האבנים טובות, גם היהלומים שכביכול אין בהם שחיקה, הם מתחילים להתפורר מהרגע הראשון. אני לא רואה, זה יהלום שסבתא של סבתא שלי, זה, בסדר, אצלהם הקשת יותר רחבה, ובסוף משהו שם הולך להיפסד. צבא הארץ הוא כל הזמן, הוא עובד ונמסד. צבא השמיים הוא כל הזמן כמו איך שהוא. ועם כל זה אומר הרבי הרש"ב, להוליד משהו חדש זה רק פה למטה. דווקא פה למטה, באהובים והנפסדים,
אפילו הפרה תוליד משהו חדש, שאנחנו נקרא לזה עוד מעט לידה, והכוכבים והשמש לא יכולים לעשות כזה דבר. ונראה מתוך הלשון של הרבי הרש"ל, כי זה מוסבר פה בצורה מאוד מפורטת. כדאית בירושלמי על פסוק אלה תולדות כולי, אז יש דבר מעניין, כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ ביום יברעם, ביום עשות הוויה אלוקים ארץ ושמיים. אז הפסוק בהתחלה מקדים שמיים לארץ. אלה תולדות השמיים והארץ ביום יברעם. ביום עשות הוויה אלוקים ארץ ושמיים. אז בחסידות מוסבר כן. יש מעלה בצבא השמיים על צבא הארץ, זה תחילת הפסוק. אלה תולדות השמיים והארץ ביום יברעם. אתה יכול להצביע להגיד, זה מה שנולד ביום יברעם, ביום יברעם זה 1-0 לשמיים. זה אין לי מה להצביע פה בארץ להגיד, זה ביום יברעם. לא. כל הפרות התחלפו, כל הבני אדם התחלפו, לא יכול להיות. אז הדבר הזה שנקרא, אלה תולדות השמיים והארץ ביום יברעם, שהם חזקים כמו יום יברעם, זה 1-0 לשמיים. לכן תחילת הפסוק, אלה תולדות השמיים והארץ. 1-0 לשמיים, שמיים קודמים. אבל יש, אחר כך הפסוק בא ואומר, באותו פסוק, אל תחשוב ש1-0 לשמיים ואין משהו שיש פה משהו בעולם שלנו. יש משהו ביום עשות הוויה אלוקים, ארץ ושמיים. יש משהו שיש דווקא בארץ ואין בשמיים. ובעניין הזה אנחנו נקדים את הארץ לשמיים, לאבות, להוליד, יש רק את זה פה. כדאית בירושלים על פסוק אלה תולדות כולי, אבל נכון שהם חזקים כיום יברעם, אבל כמו כן אין בהם תוספת גם כן. זה לא, שום דבר לא נוסף. כי מעולם לא נתחדש כוכב אחד או מזל ברכי השמיים. יש 12 מזלות. זהו, כל מה שקורה תחת הכוכבים האלה, מזלות האלה. לא אחרי 1000 שנה יהיה 17 מזלות, עוד 2 יתווספו, אין, זה המזלות שיש. נוסף על המספר הקצוב לפי סדר בריאתם בתחילה. מה שלא היה בתחילת הבריאה, שאמר יהי מאורות ברקיעה, זאת אומרת אין אחד שיתווסף על המספר שיש שם. וכן הרקיע עצמו, האטמוספירה, החומר הזה, האור הזה, שבו תלויים הכוכבים, אין בו כל חדש בעצם, נכון? מסתובבים בו, אבל אין בו כל חדש בעצם, שלא נתווסף באור עצם מהותו דבר, כלום. רק אותו הבריאה שהיה בו, ובכוכבים ובמזלות, בסדר מצבן ומהלכן, כך הם מעתה בלי תוספת ומגרעת ובלי שינוי כלל. יש מיימר שהרבי אומר שיש כל מיני, נגיד במבול, אז נעצרו, כן, יש כל מיני הפסקות שהכוכבים והמזלות, היה בהם איזשהו שינוי, אבל לרבי יש בזה שיטה אחת שלמה, שזה, הקדוש ברוך הוא תכנת אותה מראש. הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את השמש, המדרש אומר, הוא אמר לרקיע, תקשיבי, בדיוק, ביום זה וזה, את עוצרת. והרבי אומר, הוא הכניס את זה, לפי המדרש, זה הטבע שלה, זה הטבע שלה. זה, הוא מתוכנן ככה מראש. אבל בעיקרון, אין שום דבר שהקדוש ברוך הוא לא יתנה מראש, אריכות הזמן לא תעשה בהם שום שינוי. אז למה אנחנו מסתכלים על זה כנס? כי נס, כי טבע זה רצף של ניסים. לא, אבל זה הטבע שלו. אחד הפירושים, נכון? זה לא נס. נכון? אין פה שידוד מערכות הטבע. נקדימון בן גוריון, נעצר לו החמה, כי ככה. תראה, יש עוד דבר, האם מגלגלים, על ידי מי מגלגלים, שזה עוד נקודה בפני עצמה. אבל אתה שואל, האם מבחינת השמש... קרה פה נס עכשיו? לא, זה הדרך, אנחנו יכולים... לא, זה איך שאנחנו. זה לא נס של השמש. הנס הוא שלנו, שזה קרה בדיוק היום, ביום הזה, זה נס שלנו. עד שהגעת לפנות מלא לי מים. השמש מקבלת... השאלה הקלאסית שהוא שאלת בעל שם טוב, אותו אחד שהיה אנוס ספרד ופתאום היה רעידת אדמה. האם זה... אז הוא שאלת בעל שם טוב, מה בעצם, האם רעידת אדמה זה משהו טבעי והנס היה שעכשיו באותו רגע שמו אותי על המוקד, או מה הבעל שם טוב ענה, לא? שהכל תוכנן מראש, הכל היה, רעידת אדמה זה לא קשור אליך, לא, סליחה. שהכל בהשגחה פרטית. כל דבר שקורה זה עכשיו בשבילך. זאת אומרת, כאילו הקדוש ברוך הוא ברא רעידת אדמה עכשיו בשבילך. לא.
אז זה לא, זה הפוך, זה לא כאילו... זה כן. אז זה נס. אבל הוא קבע זה כן נס, זאת אומרת שלא היה אמור להיות רעידת אדמה. לא, הוא קבע היה עם אמור להיות. האדמה, זה מה היה אמור להיות. בהשגחה פרטית, זה שהוא היה... הוא קבע נס, מה הבעיה? כאילו, תכין את הסרט ב-AI, תכתוב בדקה תיצור לי כזה נס, כזה, בדקה זה תיצור לי וזה. נס ותמשיך את הסרט. אוקיי, אז הכוכבים והמזלות, אין בהם שינוי ואין בהם התרבות. השמיים עצמם, אין בהם שינוי, אין בהם התרבות. וכמו כן הוא בדלת יסודות הרוחני. יש 4 יסודות שהרמב"ם מדבר עליהם, זה מה שמחיה פה. אבל יש 4 יסודות בעולם הבריאה, גם 4 יסודות הרוחניים, אש, רוח, מים, עפר, כמו שהן בראשית הבריאה, לא נתחדש בהן דבר, להיות מולידים דבר חדש. אנחנו יודעים ש... אבל הוא מדבר על גלגלים ועל אש למעלה, הוא לא מדבר על... כן, אבל הרמב"ם אומר שמתחת לרקיע, מה שמתחת לרקיע הוא לא מורכב מ4 יסודות. אנחנו יודעים שיש דברים בעולם הבריאה שמורכבים מ4 יסודות, אבל זה 4 יסודות אחרים. מה שמתחת לרקיע לא מורכב מ4 יסודות. נגיד מלאכים או הצורות למעלה, הם לא מורכבות מ4 יסודות שמרכיבים את השולחן. אז זה. הם רק מורכבים את הרוח, בלי... שתיים, אז אחד. המלאכים מורכבים או מרוח או מאש. הרבי אריאץ אומר, בגמרא כתוב שמרוח ואש, הגוף של המלאכים נוצר... לא, זה גם שם במלאכים, יש שר הים ויש... או, גם שמה, זה לא יסוד המים ויסוד האש, אני מדבר על האספקט שאני מדבר על השולחן. שר הים זה אצל היוונים. לא, אתה מדבר על... לא, יש... כן. נפטון זה אחר. אה, כן, זה אחר. כן, עכשיו, אגב, גם המדע כל הזמן חוקר, והוא כבר הגיע ל100 ומשהו יסודות, אבל אנחנו יודעים שיש מכתב של הרבי, שהרבי מראה שכל 4 יסודות שהמדע אומר שהם 100, הם קבוצות של 4. זאת אומרת, יש לכולם נטייה אש, רוח, מים, עפר. עכשיו... 13 עיקרים שהם בסוף 3. מה? 13 עיקרי אמונה שהם בסוף 3 יסודות. נכון. אז אומר הרבי גם... שהוא בסוף 2. מה זה? תרי"ג שהוא בסוף 2. שבסוף הם אחד. כן, שבסוף הם אנוכי. וכמו כן הוא בדלת יסודות הרוחני יש רוח המים עפר, כמו שהן בראשית הבריאה, אז עד עכשיו לא נתחדש בהם דבר להיות מולידים דבר חדש. רק כמו שהן בלבד, יש 4 יסודות. שהרי ביסוד האש לא נתחדש ממנו דבר חדש כלל. ביסוד עצמו. וכן ביסוד המים, ביסוד הרוח, ביסוד האפר. כולם במהותם וגם בהרכבתם, בלי שינוי וחידוש כלל וכלל. אין שום דבר. עכשיו, לפני שנמשיך, רק ניתן הגדרה של הרבי הרש"ב, מה זה נקרא הולדה? מה זה הולדה? האם מלאכים יכולים להוליד? מה זה נקרא הולדה? אז הולדה, זה לא אם יש פה עוד משהו. אם אני לקחתי מלפפון וחתכתי אותו ל2, נולד מלפפון? לא נולד מלפפון. היה מלפפון אחד, עכשיו יש לי 2 מלפפונים. אם אני רואה עוד גרמי השמיים או עוד דברים, זה לא אומר שהייתה פה הולדה. הולדה פירושו, יש אבא, יש אמא, והם יכולים להוליד מישהו כמותם. לא חצי. לא חצי. ויכול להיות אפילו שההוא יעקוף אותם. וההוא שנולד, הוא גם יכול להוליד מישהו כמותו. יש לו כוח הולדה. שיש בו את כוח ההולדה. זה אין בשום דבר למעלה. אין, אם עכשיו אני לוקח תמונה, ואני עושה ממנה הקופי הכי מדויק. יש את האורגינל? אם אני אעשה ממנו וממנו וממנו וממנו, בסוף אני אראה תמונה שהיא לא דומה לאורגינל, באיכות שלה, בצבע שלה, אז התמונה היא לא מולידה תמונות. היא לא מולידה תמונות. לאש יש כוח ההולדה? לא. למה? לאש אין, זה לא כוח ההולדה, הוא יכול, אנחנו נלמד עוד משהו שנקרא התנוצצות, שזה עוד נושא בפני עצמו. מה זה ניצוץ? ניצוץ הוא נלקח מפה, והוא עובר לפה. מה? גם בחי יש. בחי יש כוח הולדה. בחי יש כוח ההולדה. כן? בחי יש כוח ההולדה.
ודאי, בצומח יש כוח, כאילו, באדמה ודאי שיש כוח. או, כאילו בכל מה שעל הארץ. בדיוק כזה. שם גרעין, שהוא מגדל פירות, נכון, שיש לו או, יכולת וכו'. ופה הרבי הרש"ב ילך לא רק שם גרעין שזה תופס פה נתח גדול, לפי האדמו"ר הזקן, המדענים אני חושב שהם עוד לא העלינו אותם לגנון. אז ככה שעוד לא לימדו אותם, הריתמיקאית עוד לא לימדה אותם את העניין הזה, שהאדמה מצמיחה גם דברים בלי זרעים. בלי זרעים. אנחנו לא מדברים על זה שאין מישהו חקלאי שיקח את הזרע, יש זרעים שהם עפים לבד ונזרעים איפה שהם צריכים להיזרע. האדמו"ר הזקן אומר, יש דברים שהם לא נזרעים כלל וכלל. האדמה מצמיחה לבד. מה כוח הצומח שבאדמה, שהוא רוחני, הוא מצמיח פתאום איזשהו גבעול. זה לאו דווקא פירות ירקות, כאילו עשבים שוטים. כן, עשבים שוטים. בתוך כן. המדבר. לא, אבל גם העשבים שוטים, יש לזה הסבר, זה לא מגיע רק... הם אומרים שזה משהו שכבר היה תקוע איפה מה שהוא... ההסבר? אתה שואל מהו אותו כוח שיש באדמה? לא, יש הרבה פעמים גרעינים כאלה מתים, שהם יכולים להיות מתים במשך כמה דורות גם, ואז פתאום להצמיח. יש עץ בדרום ליד אילת, שהוא לקחו אותו מדייט, איך אומרים דייט? תמרים. תמרים, של זמן הבית שני. לקחו אותו, לקחו את ה-DNA ופיתחו ממנו גרעין ונולד מזה עץ, ויש שם עץ. מאותם... בין כל הדקלים שם. מה זה, דקל? זה דקל, ועם תמרים. טוב. כן, אפשר לאכול את זה, כן? יש משהו מעניין בהקללה שהקדוש ברוך הוא קילל את הנחש, שהוא יוליד לכל 7 שנים. שהוא? הוא יוליד ל7 שנים. ורואים שבטבע זה... רואים שבטבע הנחשים כאילו מתרבים לא עובר 7 שנים. לא יודע. נכון, אז אומרים סוג מסוים של נחשים. אבל לא, שזה נכון, כמובן שזה נכון. אבל יש משהו, כשמסתכלים ברש"י, רואים משהו אחר, לא מה שאנחנו ככה חושבים. הנחש יכול להוליד גם ל7 שנים. זאת אומרת, אני אתן לו לנקבה להיות עם הזכר, היא יכולה לשמר את החומר של ההולדה, אם היא מרגישה שעכשיו התנאים הם לא מתאימים או... הבית לא מספיק גדול. הוא יכול, כן? לעבור כן? למעיין חשבון בנק לא בכניסה וככה. אז עד 7 שנים היא יכולה עוד להשתמש. אז איפה ההקללה? אם זה... נכון? יש פריבילגיה לכן הגמרא במסכת יומא אומרת, הגמרא במסכת יומא אומרת שהקדוש ברוך הוא, הוא לא יודע לקלל. הוא לא יודע לקלל קללה, אתה יודע, לקלל אותו. בכל משהו יש ברכה. זו שאלה קלאסית שואלים על האפר, מה הכללה בזה? זה באותה גמרא, כן. יהיה לו אפר, כל מקום שהוא הולך יש לו אוכל. זה באותה סוגיה. השבוע שאתה רוצה לדבר על שמה זה שאתה הפוך. תאכל, אתה תיתם עפר ומה ש... אז הוא לא יש לו אוכל מפונק. בכל מקום אז יכול... כן, אבל האוכל הוא עפר. טעם של עפר. טעם של עפר, זה לא שכל... לא צריך לדאוג. אתה נגב חוץ לעפר. תחשוב שזה מה שאתה מכיר, לא היית מכיר שום דבר אחר, רק אפר. בסדר, לבריאות. אוקיי, בואו נראה עכשיו. בואו נעבור עכשיו למלאכים. וכמו במלאכים עליונים, שהם העומדים מששת ימי בראשית, לא יתווספו ולא ייגרעו כולי. דווקא למלאכים כתוב, ושרפים. וכמו שנדבר במקום אחר, כבר נחזור, נכון? דנשמות חלוקים ממלאכים. דבנשמות דווקא יש כוח ההולדה, וכמו אברהם הוליד כולי, ואין כן במלאכים. מה אין במלאכים? יש מלאכים שמתאבים באותו יום ונשרפים, ואז המספר כן משתנה. מה? והגם שממלאכים דבריאה מסתעפים מלאכים ביצירה, יותר מזה, אנחנו עצמנו יוצרים מלאכים. נכון. מעשה טוב, מעשה רע. זה גם כן... אתה אומר שזה כמו אש. כאילו, נכון, זה התנוצצות. אוקיי. אוקיי, זאת אומרת, המלאכים שנמצאים בבריאה מסתעפים מהמלאכים של האצילות, והמלאכים של היצירה מהעולם שמעליהם. זהו רק המשכה והתנוצצות בלבד מבריאה ליצירה. עוד שורה, כמו שמכל הבחינות דבריאה מסתעפים כמו כן ביצירה ומיצירה בעשייה. אבל לא שהמלאכים דבריאה או דיצירה עצמן יולידו כדוגמתן וכו'.
והיינו שאין בהם שום תוספת וחידוש דבר כולי. אנחנו בתחילת המאמר, כשאמרנו שרק בספירת המלכות יש כוח ההולדה, אמרנו לא בחוכמה, לא בבינה, לא דעת, לא גבוהה, חסדה, רק במלכות. לכאורה יבוא אחד וישאל, רגע, אני לא מבין, חוכמה דבריאה, לכאורה הוא הבן של חוכמה דאצילות, ובינה דבריאה, הבת של בינה, כן. אז הוא אומר, לא כל מה שאתה עושה לו השתקפות, זה עושה לידה של מישהו חדש. ומה הבחינה שתהיה פה? האם הספירה בבריאה יכולה להיות כמו באצילות? לא. לא. בבן ואבא, שהאבא מוליד בן, הבן יכול להיות כמוהו, יכול להיות כן, עוד יותר טוב ממנו, יפה כוח הבן מכוח אב. זה הולדה. הולדה זה שנולד פה מישהו חדש, וממנו מתחילים מאפס, הוא כמו האדם הראשון. זה לא משהו שנגרע בצורה סדרתית. אבא הוא ככה, הבן בקושי יודע א' ב', והנכד בכלל לא יודע איך קוראים לו. זה לא עובד ככה. הנכד יכול להיות חכם מהסבא שלו. זה הולדה. הספירות הן לא ככה. הספירות שבעולם הבריאה הן יותר חשוכות מהספירות של עולם האצילות. בסדר, אז הן השתקפות שלהן, אבל זה לא לידה, זה לא הולדה. לא יצאת פה משהו חדש, יכול להתחיל כוח האין סוף מההתחלה. ואותו דבר המלאכים, זה שאתה רואה מלאכים בעולמות נמוכים, נכון, זה לא נקרא לזה הפרשות, אבל זה כמו צל או דרגה שהמלאך מלמעלה נוצר ממנו, אבל זה לא הולדה, כי הוא לא יכול להיות כמוהו, הוא לא מוליד מישהו כמוהו. אז ההגדרה של לידה, לפי שהרבי הרש"ב אומר מה שיש פה, זה מישהו שמוליד משהו שלא נחלש, והוא לא יורד דור באיכויות שלו, או ביכולות שלו, הפוך. הוא נולד בדוגמת אבא ואמא, והוא באותו כוח כמו אבא ואמא. וזה שומר על כוח האין סוף. כוח האין סוף עד הסוף. גם בכוח ההתנוצצות, בכוונה הבאתי את הדוגמה של אש. אתה רואה שניצוץ קטן יכול להדליק להבה שלמה. נכון, זאת אומרת, נכון. הוא כן יכול להיות יותר חזק מהניצוץ שלו בעצם, ממה ש... לא יותר חזק. יותר הרבה. זה מלא ניצוצות. ניצוץ שנתפס על העץ, יש לו מיליון ניצוצות. זה לא משהו חדש. הוא יותר בכמות, אבל לא בכוח הבן באיכות. מכוח אב. כן. זה כל הזמן... לא, לכאורה באש אין יותר, אתה יודע, נר קטן או מדורה עצומה, זה אותו דבר, זה פשוט לשמש יותר עצים. לכאורה, לא? במה? ההבדל בין נר למדורה, זה לא ששם זה אש, יותר אש, זה פשוט יותר חומר... אתה נותן יותר על מה להתאפס. על מה להתאפס. כן, האש עצמה היא אותו אש. ההבדל בין לידה, שזה משהו חדש, לבין אש, שהוא לא חדש. שבכוח שלו יש לו כוח לפעמים הרבה יותר גדול כן, הוא אותו אחד, אתה מעביר את אותו אחד. זה לא נקרא שהאש הולידה. זאת אומרת, כמותית זה יכול לקרות, איכותית יכול לקרות רק בלידה. איכותית. איכותית רק בלידה. כן. אז... זה בטוח, יש הרי בתוך הנותנים שבתוך האצילות עצמו יכול להיות... או יש כל מיני שינויים, לכאורה במספרים של המלאכים, יש מלאכים שהם נשרפים. מה הלך פה, אבל מה בעצם, איפה... הוא חותר לבוא ולהגיד שכשאני רואה יהודי פשוט שעובד את השם בזיעה ושובר את עצמו, הוא ממשיך אור חדש, שהיהודי, שהשני, שאנחנו נקרא לו עבד נאמן, כן, הוא לא יכול להמשיך אור חדש. אז הוא שאל למה? מה מפריע? הוא גם משכיל השכלות. למה זה מפריע לתפילין? הוא מניח תפילין, כמו שהאיש הפשוט מניח תפילין וזה ממשיך אור חדש. אז בגלל שהוא למד זה מפריע לו שזה לא יהיה אור חדש. אז מה שהוא מסביר לנו פה... מה האפור שיש על מי שיתאמץ על זה, למי שזה בא לו בקלות. כן. בגדול. אז הוא הופך פה את ההסתכלות, כי תמיד אנחנו מחפשים לעלות למעלה. נכון, יש מעלות בלמעלה, אבל העצמות, כוח הבריאה יש מאין, הוא רק למטה. כן. הייתי פעם איזשהו... יש שיעור בניצן, יש שם איזה אחד תימני. כל שנה תלך לתאילנד לשבוע ותהיה בסדר. תאילנד, מיאמי, מה שיהיה. יש אחד יהודי... בתאילנד כוח ההולדה יותר גדול. יש יהודי אחד בניצן,
הוא עורך דין תימני, הוא ככה תופס חזק. והיה בשיעורי תניא וזה משנה את ההסתכלות, כי אנשים שהיו כל הזמן רק בהסתכלות של המוסר, אז כאילו העולם הזה הוא לא שווה, תחכה פשוט רק, חיים, חכה למעלה זה העיקר. ואתה יודע, תניא שינה לו את הראש, אנחנו לא פה מחכים שזה ייגמר כדי להגיע לשם, אחרת לא נוכל לעבוד את השם לשמחה, אנחנו פה כאילו צריכים, זה לא. העיקר זה פה, המטרה זה פה, דירה בתחתונים כל. אז הוא אומר לי, אחרי ככה, עד עכשיו הוא בשיעור, כבר 20 שנה, אבל הוא אומר איזושהי תקופה, הוא הולך לאיזשהו אזכרה, והביאו לשם דרשן, לאזכרה. הדרשן מסביר לאנשים מהעולם הזה, כלום, זה, ורק העולם הבא, ככה מעריך. אז הוא בסוף עלה, כן, בדיוק. עלה, הוא הולך לרב בסוף ההרצאה, אומר לו, הרב, תגיד, אתה רוצה שאני ארגן לך לעלות למעלה? יש לי אנשים שעושים את זה צ'יק צ'ק. לא, תשמע, אני עוד זה. אומר לו, זה שהנשמה שלך לא רוצה להיפרד מפה, זה לא סתם. למה אנחנו רוצים לחיות כל הזמן? על אף שהנשמה בתוך הגוף, אנחנו רוצים לחיות, כי הנשמה מריחה שיש פה משהו שאין למעלה, זה על כוחך אתה חי, על כוחך אתה מת. זה הבא שאתה מסביר. אז זה הכיוון שרוצה להגיד, שכוח העצמות וכוח היש מאין הוא רק פה, אין אותו בשמיים למעלה. לא בכוכבים, לא במזלות, לא בארבע יסודות, ולא בכל סוגי המלאכים שעכשיו אנחנו נראה אותם. והגם שממהלכים דבריאה מסתעפים מהלכים שביצירה, זו רק המשכה והתנוצצות בלבד מבריאה ליצירה. כמו שמכל הבחינות דבריאה, חוכמה, כל המסתעפים כמו כן ביצירה ומיצירה בעשייה, אבל לא שהמלאכים דבריאה או דיצירה עצמן יולידו כדוגמתן, הדגש פה זה על המילה כדוגמתן כולי. הספירות בעולם הבריאה לעולם לא יכולות להיות כמו הספירות בעולם האצילות. המלאכים של עולם הבריאה לעולם לא יכולים להיות כמו המלאכים של עולם האצילות. והיינו, שאין בהם שום תוספת וחידוש דבר כולי. לא. לקחת מלפפון, חתכת אותו לכמה חתיכות. אז נולדו מלפפונים? לא. לקחת הספירה של עולם האצילות והאצלת מחלקה לבריאה ומבריאה ליצירה. לא הוצרת פה משהו חדש? לא. מהספירה. השמיים יכולים, נגיד, מלאך יכול, נגיד, לברך משהו עם מדעתו? מה זה לברך מדעתו? לשבח את השם. אנחנו כן יכולים להוליד משהו חדש בהפה, אם זה ברכה להוות משהו חדש הוא לא יכול. זה הכל בפקודה? כן. זה פקודה מתישהו בשליחות מהקדוש ברוך הוא. הוא כשלעצמו אין לו כלום. אין לו כוח משל אין לו עצמו. כלום. וליהודי, והבחירה שלו יש לו כוח משל עצמו. ומה, עכשיו, שאל רב שמואל, ומה שיש מלאכים המתחדשים בכל יום, וכידוע בעניין יוצר משרתים כולי, אנחנו אומרים בתפילה, אנחנו רוצים משהו לכוון בתפילה, אז יוצר משרתים ואשר משרתיו. ואנחנו לא... יוצר משרתים, חוץ מזה, יוצר משרתים, לא יוצאים מזה. זה המשרתים שהקדוש ברוך הוא יוצר בכל יום. ואשר משרתיו, זה המשרתים שהקדוש ברוך הוא, המשרתים הוותיקים, ואשר משרתיו. כשאנחנו רוצים להגדיר אותם קודם כל, אז יש מלאכים שאנחנו נשווה אותם לעולם החי, ויש מלאכים שאנחנו נשווה אותם לעולם הצומח. המלאכים שאנחנו נשווה אותם לעולם החי, באופן כללי זה המלאכים שהם מששת ימי בראשית עד עכשיו. המלאכים שאנחנו נשווה אותם לעולם הצומח, זה מלאכים שהם אותו יום, ומחר הם נעלמים. מחרתיים נעלמים. כל יום משהו אחר. באיזה פסוק זה כתוב? אז הוא אומר, זהו. אז מאיפה המלאכים האלה שנוצרים בכל יום? מה זה המלאכים האלה? אם אתה אומר שיש מלאכים שהם בכל יום נוצרים, אז הנה, יש כן? התרבות. דבר ראשון, הרבי עכשיו אומר, המלאכים החדשים שנוצרים בכל יום, לא מולידים אותם המלאכים הקיימים. זה לא הולדה. זה לא שהמלאכים של אתמול מולידים את המלאכים של היום, לא. אז מאיפה נוצרים מלאכים חדשים? זהו מה שמתאבים, גם את זה הבן אדם עושה. וגם זה מגיע פה מלמטה, וגם זה עובר דרך ספירת המלכות. זהו מה שמתאבים מבירורי הניצוצות שלמטה.
זאת אומרת, כשאתה אוכל משהו, הניצוץ, באיזה צורה הוא עולה מלמטה למעלה, בדמות של מלאך. ומכיוון שהוא מתקרב למקורו, אז הוא רוצה להתקלל. יש שם משל מאוד אולי מצחיק, אבל יפה שהרבי הרש"י מביא בעין ב', הוא אומר שזה כמו כשפרה שותה, אז הפרה יש לה ריאות גדולות. אז כשהיא שותה, הוא עושה איפה אחד, הוא מכניס לעצמו אוויר אחד, והוא לוקח לעצמו מלא בתוכו. כל מה שנמצא בסביבה של המים שהוא מגיע לשם, זה תוך שנייה נמצא בתוכו. אז הוא אומר, הניצוצות שנמצאים בדברים הגשמיים, הם עולים למעלה, ספירת המלכות למעלה רעבה. והניצוצות האלה, איך הם עולים? אז הקדוש ברוך הוא מייצר להם כנפיים, אז הם כמו מלאך. אבל זה לא שהמלאכים בעולם הבריאה או יצירה או עשייה, נולד להם מלאכים חדשים כל יום. אז עוד הפעם, גם המלאכים שהם כל יום מתאבים ונעלמים כי הם נכללים, בדיוק, זה נולד לנו, זה אנחנו מולידים את זה. וכשאנחנו אוכלים את החמה של הרב גנביץ', אז בתוכו יש ניצוצות, הניצוצות האלה הם נהיים מלאכים. אתם רואים? אתם שומעים? זה החברה שאני הבאתי דרך אגב. כן? אוקיי, ומה שיש מלאכים המתאבים בכל יום, וכידוע בעניין יוצר ושרתים וכולי, זהו מה שמתאבים מבירורי הניצוצות שלמטה, ונכללים בבחינת מלכות, לכן הם מחרת הם לא נמצאים. וכמו שכתוב, איזה מלאכים אלה, זה לא המלאכים שנקראים חיות. זאת אומרת, למחרת הם לא נמצאים. כאילו, הם נכללים. פעולתם, נכללים בספירת המלכות ומתפיידים כבריאה. הניצוץ חוזר למדורה שלו, זהו. כן, הניצוץ חוזר למדורה שלו. עכשיו יש מדורה אחת גדולה שדולקת. לא רואים אותו... שלא כלולה מהרבה ניצוצות שאותם ביררנו ויצרנו הזכויות שלהם כתובים לנו איפשהו, כן, שאנחנו אלה שביררנו. אבל הניצוץ עצמו הוא חוזר למקורו ושורשו. לא, הוא נכלל. כן, אז הוא נשרף. זה כשאנחנו בשבת שרים אשת חיל נמצא, אז לא... אשת חיל מי? מי נמצא? יש לפסוק הזה המון פירושים לפי כל סוגי הבעלים. כבר שרים את עצמם. זה שאלה, לא? זה לא שאלה? יאנו גבר חי כבר שרים. כל בעל... אצלנו מתחילים להרים את הכל בנודע ושרים בעלה. כל בעל זה יכול לקרוא את הפסוק הזה עם המנגינה ואז איכשהו זה, איפה שהוא עומד. אבל לא שבחסידות אומרים שכששרים את זה בערב שבת לא לחשוב על האישה, צריך לחשוב על האישה ועל זה שרים וצריך לזה. אבל בחסידות כתוב שאשת חיל זה הולך על ספירת המלכות. שספירת המלכות בשבת היא לא נמצאת במלחמה, כי אנחנו לא מבררים בירורים ביום שבת. אנחנו עוברים אוכל מאוכל, אנחנו לא מתעסקים עם החוץ. אז זה כאילו כמו החייל חזר הביתה. הספירת המלכות זה אשת חיל, היא יורדת להחיות את העולמות. וכל שנייה מלחמה, אם חלק ממנה ישאבו מזה הקליפות, או שהיהודי יאכל את זה לשם שמיים, כל הזמן נעמה הפום חרבה לאכול, יש כל הזמן מלחמה. ובערב שבת, ספירת המלכות עולה לקועה ושמשה, אז זה כמו החיילת שחזרה מהצבא, ספירת המלכות שחוזרת אל קורה ושורשה. עכשיו זה תצפיתנית. מאז 7 באוקטובר זה לא חיילת, זה תצפיתנית. אז כתוב, בחסידות שכתוב את המילה מי, ברוב המקומות שכתוב את המילה מי, אז זה לא בלשון שאלה, זה בלשון של תשובה. מי זה דרגה. כמו שמוסבר בחסידות, לא יכול להיות שאנחנו אחרי תפילת השחר, פסוקי דזמרה, ברכות קריאת שמע, עמידה, נפילת אפיים, אנחנו בסוף עוד נשאל מי כאלוקינו, מי כאדוננו, מה תגידי? יש עוד איזה מישהו, אדוני, מה אתה... מי זה שער הנון? מי זה שער הנון? מי זה שער הנון? מי זה 50 ביחד. אז אשת חיל, מי ימצא? ממתת זה חולה. הגימטריה של חולה זה 49. כל עוד בן אדם לא ספוג, נכנס, כל פעם זה לפי הדרגה, נגיד, הגענו למתן תורה, נכנסנו בשער ה-50. כל עוד לא, גם שער הממתת הוא חולה, יכול להיות מזה איזשהו משהו. אז אומרים, הנחת רוח שיש לקדוש ברוך הוא מהניצוץ שחוזר
בשבת, עליית העולמות, הניצוץ מגיע למעלה, אשת חיל מי, דרגה של 50, הוא ימצא, הוא יקבל את מה שהיא מביאה. זה לא הכוונה מי ימצא אשת חיל והאישה ככה עומדת, ככה, זה מה שהוא שר. בסוף הוא שר לו רבות בנות עשו חיל. אז לא, אשת חיל מי ימצא, זה מי ימצא. אומרים שהיה פעם מישהו שהיה קורא, הרבי בכלל לא מעודד כל אחד לקרוא ביום יום את המורה נבוכים ואת כל... כחלק מלימוד גדול כן, אבל לא כדבר בפני עצמו. אז היה מישהו שאמר שהוא קורא את המורה נבוכים, הוא קורא קודם כל את התשובה, אחר כך את השאלה. הוא קורא את הסוף, ואז אומר, מה הרמב"ם, מה הייתה השאלה? שלא יהיה לו ספקות. אז הוא אומר לו, הרבה פעמים אנשים נרדמים על הספר, אז אם הוא יתחיל עם השאלה וירדם, אז יכול שכל הלילה יישאר לו שאלה של כפירה. אז קודם כל, הוא יקרא מה התשובה. מה האמת? אם הוא ירדם עם האמת. אחר כך, בצורה שולית, מה שאלו שהרמב"ם באמת ענה. אז שאלו אותו מאיפה הוא למד את זה, אז הוא אומר שהוא למד את זה מהנוסח של התפילה. אנחנו בתפילה קודם כל, אנחנו אומרים, אין כאלוקינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמלכנו. ואחר כך אנחנו אומרים, מי כאלוקינו, מי כאדוננו. אם אתה כבר אמרת שאין כאלוקינו, מה אתה אומר מי כאלוקינו? תגיד קודם כל מי כאלוקינו, בסוף תגיד אין כאלוקינו. אז הוא אמר לו, יהודי קודם כל צריך לדעת מה האמת, האמת שאין כאלוקינו. שאלות ותשובות זה אחר כך, אבל קודם כל את האמת, תבריג לך לתוך הראש, לתוך האמונה שלך. אז זה אין כאלוקינו. בכל אופן אומר לנו הרבי הרש"ב, שיוצר משרתים ואשר משרתיו, יש לנו את היוצר משרתים, זה משרתים שהם מתהווים בכל יום, זה לא שהמלאכים למעלה מייצרים אותם, מולידים אותם, לא. זהו מה שמתהווים עם ביאורי הניצוצות של למטה, ונכללים בבחינת המלכות, וכמו שכתוב, מצמיח חציר לבהמה, ועשב לעבודת האדם וכולי. אני אומר זה כמסביר בליקוטי תורה. מה ההבדל בין חציר לבהמה לבין עשב לעבודת האדם? וזה בדיוק כל הביאור של המים כאן. חציר זה דבר צומח שאין בו זרעים לגדל את הדור הבא. עשב, עשב זורע זרע. יש בו זרעים להצמיח משהו מהדור הבא. מה זה בהמה? בהמה זה בגימטריה בן, בן זה בגימטריה בהמה. בהמה ברוחניות זה הולך על עולם האצילות. מצמיח, חציר, המלאכים הם נקראים חציר. למה המלאכים הם נקראים כאן מן הצומח? כי מן הצומח הוא גודל מקטן לגדול, אבל הוא לא יכול להיעקר ממקום למקום. אם עכשיו אני שותל עציץ פה, אני אבוא עוד 70 שנה, אני אראה פה עץ בן 70 שנה. מה, בינתיים לא הלכת? לא הלכת, הוא נשאר פה, זהו. המלאכים נקראים עומדים, לכן משווים אותם למין הצומח. אבל במין הצומח אומרים מצמיח חציר לבהמה, שזה הולך על המלאכים שנוצרים, חציר. למה הם נקראים חציר? כי כמו שחציר אין לו זרע שהוא יכול להצמיח דור הבא, גם מלאכים לא מולידים, זהו. אבל במה האדם עובד? האדם עובד בעשב, שבעשב יש בתוכו גרעין שאפשר לשתול אותו, יש לו המשכיות, יש לו את כוח הצומח, יש לו את האינסוף. וכמו שנדבר במקום אחר. אז כל המהלכים שמתהווים זה מבירורי הניצוצות שאנחנו פה למטה עושים. אבל בהן עצמן אין בהם שום חידוש בתוספת וגירעון כולי, ואינם משנים תפקידם, כל אחד כפי שורשו. מיכאל תמיד יהיה בצד של מים וגבריאל בצד של... אם מבחינת אש או רוח כולי. כי מוציא במספר צבאם, הקדם הוא סופר כל מלאך והמספר שלהם יישאר כמו איך שהם. והיינו במספר אותיות וצירופים. ופה הדוגמה הכי פשוטה שהרבי הרש"ב ממחיש לנו, שנוכל להבין את זה טוב. כמה מילים יש בעולם? מלא מילים בלי סוף. אבל יש רק כ"ב אותיות התורה. אז תגידי, אותיות זה דבר שמוליד? אותיות בחסידות ממשילים אותם בכלל לאבנים, ללבנים. זה דומם. אות זה דומם. אתה יכול להשתמש עם האות, הפעם אחת למילה כזו, פעם אחת למילה אחרת, זה לא אומר כלום. אבל יש מלא מילים, אז אולי אותיות הולידו אותיות. אותיות לא הולידו אותיות. אתה לוקח אותיות, ומה אתה עושה? אתה מערבב, מצרף. ואז מה האדמו"ר הזה כן מסביר לנו בתניא, מה קורה כשמצרפים? אתה יודע מה קורה כשמצרפים? האנרגיה נחלשת. האות הראשונה תופסת כוח חזק, האות השנייה פחות, והאות השלישית פחות. לדוגמה, המילה שולחן, אז האות שין זה תופסת רוב הכוח שיש שם, אחר כך יורד בנון עוד יותר פחות. זה לא הולדה. הולדה זה שנולד לך 200 דורות,
וההוא שנולד בדור ה-200, יש לו את כוח האינסוף להוליד בדיוק כמו הסבא של הסבא של הסבא של הסבא שלו, ואולי הוא יותר חכם ממנו גם כן. ואת זה אין באף עולם, ואת זה אין באף אנחנו רואים מלאכים. בעצם איפה זה מגיע לידי ביטוי שבצירופי אותיות לאות האחרונה במילה יש פחות אנרגיה. האדמו"ר הזקן אומר שזה אות שמתארחת אצל. זה השינוי. זה כמו שאתה אומר מלכות שבחסד או חסד שבמלכות. זה הבדל מאוד גדול. בעברית שיש לתוצאות צירוף אותיות. פשוט זה ככה, זה ככה. אנחנו אומרים שכל דבר יש לו את החיות מלמעלה. אז אם יש לך אבן, א', ב', נ', ויש לך עוד מילה שהיא אותו 3, אז למה זה... פה א' היא ראשונה, אז היא מקבלת את רוב ה... לא, את זה... נראה לי זה יותר מתבטא שהראשון בדרך כלל יש לו את הכוח הכי חזק. ומשם זה הולך ומתמעט. תגיד שזה מתמעט. זה גם בכל השמות, השם, האות הראשונה בשם של האדם היא תמיד החזקה. דומיננטית, כן. החיות שיש בה, מה שעובר דרכה, כן. זה הנה בראשית ברא אני אקבל את זה בקבלת או לא הבנתי. לא, עוד פעם. יש לנו 22 אותיות. אוקיי. כל אות יש לה את ה... זה שלה. עכשיו אני כתבתי א', אז כתבתי א', יפה. עכשיו שאני כותב ב', מי המארח ומי האורח, אוקיי. אז הב' הוא אורח. אז כמו שאנחנו אומרים בחסידות, חסד שבמלכות או מלכות שבחסד, יש 7 מידות תהום הבדל ביניהם, אפילו ששתיהם אותם שחקנים. חסד שבמלכות זה אומר שמלכות היא הספירה, והחסד הוא מתארח אצלו. ומלכות שבחסד זה... אז אותו דבר באותיות, ככה. האדמו"ר הזקן אומר, זה שהקדוש ברוך הוא לא ברא מלא אותיות כמספר העצמים שצריכים לברוא, כי אז העצם לא יכל לקלוט את זה. אז על ידי הצירופים והכל הזה, יכול להיות שולחן גשמי שמקבל חיים. קצת כמו אור בכלים שיוכל לקבל את זה? כן, זה בשביל זה. זה בשביל שזה יוכל לקבל את זה. זה וגימטריות וכל החילופים האלה והתמורות, זה בשביל שזה יוכל לקבל. אומר הרבי הרש"ב, אז כמו שאותיות יש מלא מלא מילים, וככל שעובר עוד דור, המילון נהיה יותר עב כרס, אבל זה לא שהאותיות מולידים עוד אותיות. זה התקללויות וכל מיני צירופים. אז המוציא במספר צבאם, והיינו במספר אותיות וצירופים, וכל מלאך יש לו אות וצירוף מיוחד, ואי אפשר שיהיה מאות אחת, 3 ו4 אותיות מחודשים. א' זה א'. על כן, כל אחד במעמדו לא יוסיף ולא יגרע לעולם, עד שאין מלאך אחד עושה בית שליחויות כולי. זאת אומרת, לא רק שהוא לא מוליד מישהו אחר, אפילו הוא לא יכול לעשות שליחות של מישהו אחר. סתם לכאורה בלשון יוצר משרתים, לכאורה הקדוש ברוך הוא יוצר אותם, למה זה אנחנו דווקא שיוצר אותם? מה? באותו פירוש אתה רוצה להגיד שיוצר משרתיו זה לא שנולדים, כי הוא באותו רגע מייצר חדש, לא כי זה דרך מלאך. נתן לך שם שתי, יש לך יוצר משרתים, ואשר אין בעיה, אז יש את המשרתים שהוא ברא בששת ימי בראשית, ושאשר משרתיו, יש משרתים, יש מלאכים שהוא יוצר כל יום. אבל הוא הופך את הניצוץ לא, גם זה שהקדוש ברוך הוא נתן לך אפשרות ליצור מלאכים. לא, אני בעיה עם זה שאני יוצר, אני אומר, אבל סתם בפשט זה נשמע שהוא זה שיוצר, מי זה יוצר? הייתי אומר שזה אפילו לא יוצר, זה מגלה. הוא יוצר, לא אנחנו. לא, זה כן, יותר... אבל אנחנו לא הופכים אותו יש ניצוץ עכשיו בתוך התפוח, אני אוכל אותו לשם שמיים. הניצוץ הזה עד שהוא נכלל בספירת המלכות, הוא נהפך למלאך שעובד את השם. אני מאוד בעד התהליך. אוקיי, איך שהחסידות או שהרבא עכשיו מסביר את העניין, אבל יכול להיות גם שיש מלאכים שהקדוש ברוך הוא יוצר שם. כדי שיעבדו אותו, שיתפעלו בלי קשר אלינו. אומר שלא. לא. בכל זה הגענו למסקנה, כל המלאכים בכל זה הגענו למסקנה פה שאנחנו יוצרים. רק שאנחנו יכולים לייצר. אין מה אנחנו הדבר הגדול הזה. אז זה השמש שאתה כמו השמש והירח. השם שלך זה אני ברא. לך הוא נתן את היכולת ואת הכוח ליצור משרתים חדשים. אבל זה הוא יוצר אותם, אבל לך הכוח אתה זה שעושה בפעולה. כן, עוד לא הגענו. עוד רחוקים. כן, מה חסר? אנחנו בדרך. חסר לא היה עוד דבר. דווקא בעולם הגשמי. הוא ברא את זה שתברר את הניצוץ. מהסידור? להוציא כמה סידורים? מצד לא, אחד יש לי בעיה עם ככה- המצוות, אני גם מבין שזה נגיד, המטרה שלנו. אתה רואה למה זה מחייב שם לשבור מלאכים? בעולם. כאילו, יכול להיות שיש מלאכים לעומת זאת פה, אתה חברים, לא בוא רואה נגיד את משהו- משהו הבעיה לחיים. לשבור אני בעולם. ביקשתי, או את הפרה הראשונה שיש ברא, או את ה... אתה מבין? בתחילת אבל המיימר, הכוח של ההולדה מצד אחד, מצד שני אתה רואה מבן אדם אחד 8 מיליארד איש. בתחילת המיימר דיברנו מבין? על עניין של תפילה, ואיך תפילה יכול להוליד, ומה הוא יכול לעשות. וגם בשיעור השבוע של הרב, איך קוראים לו? אשכנזי, הוא דיבר על
זה שהחסידים היו לומדים איזה קטע בתפילה, וכל שבוע, שבועיים, חודש היו חושבים לכל אורך הזמן איזה קטע קטן מהתפילה להבין אותו. אז ביקשתי מהרב שיקח איזה קטע מהתפילה, משהו שנוכל, בגלל שאני לא, בטח אתם לא, אבל אני רץ בתפילה, לא חושב כלום. הנה, יש לך יוצא משרתים באשר משרתיו. אז אמרתי לו שהוא לא יוצא מזה, זה לא יוצא מידי חברסה. אז כמה דקות, ואז נמשיך להתוועד למי שיש לו כוח. כן. חיים. כתוב למה יהודי הוא אדם שיש לו סדר בחיים, כי הוא מתפלל שלו תפילות. בתפילה הוא חושב, אתה יודע, על מה יהיה, הוא ב-18 חושב על הנוער, הוא חושב... יש לו מספיק זמן לחזור. הוא ארגן את כל ה... כל פעם באמת ככה, אולי נגיד משהו קטן על קטע אחר בתפילה. אז יש מאמר של הרבי הרייץ, דיבור המתחיל, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. שוב את השם? אלי. אליהו, כן? אליעזר. אליעזר. חיים. זה גדול, לא? מה? יש מאמר של... בשישי הפכה סטח. אתה רואה, זה אמרתי. יש מאמר של הרבי הרייץ, שנת תש"ג, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. זהו נכד של רבי נחמן. על המאמר הזה יש מאמר גם כן, כמה מאמרים של הרבי שלנו. רואים קודם. גם. והשאלה שם, השאלה במאמר זה איך יכול להיות שאתה אומר אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. אם שום דבר לא נברא, אז מה שייך אשר מלך בטרם כל יצור נברא? על מי הוא מולך? אם אני מגיע לכיתה ואין שם אף אחד, אז אני לא יכול לבוא ולהגיד, אני מורה, הילדים מהיום אף אחד לא הפריע ולא זה. אז צריך לדעת שאת המאמר הזה הרבי הרייץ אמר, אני לא יודע אם באותו יום, או יום אחרי, או יום לפני, או יום זה, ראש השנה תש"ג, אנחנו יודעים שהבת של הרבי הרייץ הקטנה ובעלה נספו בשואה. והם נספו בשואה, והרבי במאמר אדון עולם שהוא אמר בראש השנה של אותו שנה, הוא אומר, כל המאמר הוא מדבר על סגולה שבן אדם עושה, שאם הוא עושה את זה כמו שצריך, אז שום דבר לא יכול להפריע. וזה הכוונה במילים אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. אז קודם כל נגיד נקודה מה שהרבי הרייץ אומר, כי נראה מה שהרבי שלנו אומר. הרבי הרייץ אומר, הוא מביא שעולם זה בגימטריה סוף. עולם. סוף, אותו גימטריה. אדון זה גימטריה אין. אם אדם חי רק עם העולם, הוא חי חיים מוגבלים, חיים שיש בסוף. הוא יש לו את הכוחות שלו, צריך להתמודד עם דברים שצריכים כאלה וכאלה כוחות. אבל אם האדם מחבר לעולם את האדון עולם, אז תחבר אדון עולם זה אין סוף. אז עולם זה סוף, ואדון עולם זה אין סוף. והרבי שלנו מוסיף, הרבי שלנו אומר, אתה אומר, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא, אז אם הוא מלך, אז למה אתה לא קורא לו מלך? אז למה אתה מוריד אותו? אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא בגלל שהוא אין סוף, הוא מסוגל למלוך עוד לפני שיש נבראים, אז גם מה זה מלך לשון אמר, וגם למה אתה קורא לו אדון? אדון, בכל מפעל יש אדון. אבל מלך יש רק אחד בכל המדינה. ואז הרבי אמר דבר כזה. הרבי אמר שהקדוש ברוך הוא אצל יהודי, זה שהוא מלך, ברור. את זה, הרבי אומר, את זה כבר בן אדם יודע מהמודה אני, מודה אני לפניך, מה הקדוש ברוך הוא? מלך, חי וקיים, ברור.
אבל יכול הבן אדם לפני שהוא יוצא לעבודה, לבוא להגיד לעצמו, הקדוש ברוך הוא מלך, מתי אתה פוגש את המלך? עכשיו יש לי בעיה במשהו מסוים. שאף פעם. אולי בדיוק יכול להיות אזרח שכל החיים שלו, הוא לא יראה את המלך, הוא לא יראה. הרב אומר, בשביל זה, האדון עולם בא להגיד, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מלך, אנחנו יודעים. אבל אנחנו רוצים להגיד עד כמה הוא קרוב אליך, עד כמה הוא עוזר לך, עד כמה הוא איתך עכשיו, לא עוד מעט ותגיד לו שהוא יגיד לו. בגלל זה הרב אומר, אנחנו משנים ואומרים, לא מלך העולם אשר מלך, אדון עולם אשר מלך. הקדוש ברוך הוא המלך, איתי, איתנו, עם כל יהודי, הוא נמצא בקרבה כמו אדון, איתו ביחד. הרב אומר, וזה הסיבה שהשם לי ולא יירא. אם אני אומר, הקדוש ברוך הוא מלך, טוב, אני אגיד להוא, שיגיד לו, וישלחו בסוף... אבל אם אני יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא איתי במצב עצמו, הרב אומר, זה הפירוש של הסוף של הקטע, השם לי ולא יירא, לא צריך לספר למי שיגיד לו, כי הוא אדון, הוא נמצא איתי כל רגע ורגע. אז זה הרב רץ אומר, לכוון בתפילה, אדון עולם שהקדוש ברוך הוא אין סוף. הוא מביא, זה כתוב, הוא מביא את זה מלפני כן, שזה סוג של סגולה שכל מי מנסה להרע, הוא לא יכול לתפוס ביהודי שזה מה שהוא מכוון במודה אני. והרבי מוסיף שכל הדרגה הגבוהה הזו היא לא כמו מלך שזה מרוחק ממך, אלא זה כמו אדון שנמצא איתך על כל צעד ושעל. לחיים. תפילה שלנו...